שלום לכולם, שמי תמיר זוארץ, שותף במחלקת ניהול הסיכונים של EY, ואנחנו שמחים שאתם מצטרפים אלינו לעוד פרק של האומץ להוביל, לא הפודקאסט למנהלות ומנהלים אמיצים מבית EY. הפרק הזה הוא כבר הפרק החמישי בסדרה, ואם עוד לא הקשבתם לפרקים הקודמים, אז תהיו אמיצים, תשמעו גם אותם. בשונה מהפרקים הקודמים, הפעם נצלול לשינויים הטכנולוגיים המשפיעים על מקצוע ראיית החשבון. איך EY משלבת דיגיטציה וחדשנות דיגיטלית וטכנולוגית כחלק משיטות העבודה שלה. וננסה להבין מה צופן העתיד עבור המקצוע שלנו. לשם כך, אני שמח לארח היום את רן מלובני, רואה חשבון, יזם, טכנולוג, והדיג... והדיגיטל אודיט לידר של EY. שלום, אירן. שלום, שלום. תודה שהזמנת אותי. מה אתה אומר, ההגדרה מדויקת, או שיש כאן עוד הגדרה כמה... הגדרה מדויקת. חשבת על זה פעם? <laughs> חשבת על זה פעם? <laughs> מדהים. כן. אז... אתה יודע, אני מבין, ורואים את זה בהיסטוריה שלך שאנחנו הרבה זמן נעבור עליה, שאתה כבר בשלום מסוים אתן לך תשוקה לעשות דברים קצת שונה. אני איליה פחות, אני אמור לי ככה עושים, התחלתי לרוץ עם זה וראיתי כי טוב, אבל אולי באמת תספר לנו קצת על המסלול הלא לא שגרתי שלך. לגמרי לא שגרתי. אז באמת התחלתי את הטרום התמחותות ב ey במחלקת ייעוץ וביקורת מערכות מידע. תמיד היה לי זיקה למערכות מידע, מיד אחרי הצבא, שם התחלתי את העניינים האלה עם קורס לניהול דאטאבסים וכדומה. התמקצעתי וגדלתי ב-UI, קיבלתי את כל הערכים ב-UI, הייתי כשמונה, תשע שנים ב-UI, ואז בעצם יצאתי החוצה לעצמאות, ששם גם כן עשיתי עבודות ייעוץ וביקורת מערכות מידע. בעולמות בזמנו היה את ה... סוקס בדיוק התחיל וכדומה. ואז ב, באחד ה... ככה, בהתגלגלויות שלי במהלך הקריירה, החלטתי לעשות גם כן ראיית חשבון קלאסית, אתה יודע. כן, כי, אני... כי בכל זאת, יש לך כבר רישיון, למה לא לעבוד עם זה? יש לי רישיון. בימי שישי שואלים אותי שאלות... שואלים אותי שאלות מקצועיות, ניסים וכדומה, ואני יודע לענות, אז יאללה, בואו, בואו נתחיל. ואז חטפתי את הבום. כשבפעם הראשונה אני זוכר את הלקוח, היא מגיעה עם השקית, עם כל הניירת של החשבוניות שאני צריך לה, להקליד אותן במערכת. אני ממש זוכר את זה, את הריח של, של הנייר הזה. יש לזה ריח באמת. יש לזה ריח לגמרי, <אח> <וגם, אח> הם זורקים את זה ככה בתוך השקית. ואז eh, אמרתי, רגע, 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 רגע. שזה למדתי ראיית חשבון, זה, זה האירוע? ואז eh, פה נכנס לעולם הטכנולוגי, בפעם הראשונה ככה hands on. פתרתי פתרונות טכנולוגיים למשרד שלי. וראית איזה עובד. וזה ממש עבד. ממש ממש עבד. יצאתי גם כן בקמפיין שיווקי של, הנה אני רואה חשבון דיגיטלי, רואה חשבון אחר, אנשים עמדו בתור. באותו רגע הבנתי שאני מוכר את המשרד ומתעסק בטכנולוגיה, ובאמת לימים הוקמה פינבוט, חברה שיזמתי, הצטרפו שני שותפים לאחר מכן. נמכרה לאחר מכן לקבוצת גיידליין, עדיין אני בעל מניות. בעצם המערכת הזאת היא ככה בכמה מילים, מבצעת הנהלת חשבונות דיגיטלית מקצה לקצה, הכל בלחיצת כפתור, זמן אמת, גם ללקוח, גם לרואה חשבון. השתנה המקצוע, לפחות בעולם של המשרדים הקטנים, ובאמת היום החברה המובילה בשוק, 600-700 משרדים, מדהים, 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 מדהים. לימים סיימתי את המנקול של החברה, ויצאתי לעזור, להמשיך במהפכה. בהתחלה יעצתי, והנה אני חוזר פה, ממש לאחרונה לבית שממנו גדלתי וקיבלתי את כל הכיוון והדרך ל-UI, גם בעולמות של ניהול ביקורות מערכות מידע, כחלק מרגולציה וכדומה. וגם לבוא ולעשות את השינוי, להוביל את השינוי, לראות איך בעצם המקצוע הזה משתנה מרגע לרגע. אז בוא נדבר באמת על התפקיד שקיבלת ב-EUA, חזרת מה שנקרא מהדלת הראשית, עם הרבה בשק הניסיון שלך, והדיגיטל אודית לידר, לא תפקיד שהיה קודם, אז תספר לנו קצת מה הוא כולל ומה התפקיד שלך, מה אתה אמור לעשות, מה ייחשב הצלחה לערן בתפקידו החדש. אז בואו נבין רגע שה... עולם הביקורת הוא עולם מאוד שמרן, הוא מאוד uh, תחת רגולציות, תחת חוקים, נהלים, תקנים וכדומה, uh, והטכנולוגיות בחוץ רצות קדימה ושועטות, ויש uh, המון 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 כלים שאם נדע נכון לשלב אותם לתוך הדיילי של רואי החשבון, ליום יום של רואי החשבון, אנחנו נשנה את ה... תפיסת הביקורת, ואנחנו בעצם נחזור, ותמיד בעצם אני אומר את זה ו ו וחוזר, אנחנו כרואה חשבון לא צריכים להתעסק בטכנאות, לא צריכים לעשות את ההקלדות ואת הצילומים ואת ה הדברים האלה שכאילו, לא בשביל, בשביל, את בשבילם... את הזמן היקר שלנו אנחנו צריכים להקדיש לביקורת, או ל לעבודה, או לתוכן. לביקורת, לתוכן, לתת ערך ללקוח, לתת ערך ל כחלק מ מ מ מ ממצאי הביקורת. ואז בעצם אני ככה אשמח לציין ככה כמה, כמה פתרונות שממש, אנחנו היום כבר, כבר רואים אותם קורים ב-EY ובמקצוע, טרנדים מדהימים של משהו שנראה לנו טריוויאלי, הפפרלס למשל. אוקיי. Okay. פייפרלס זה, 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 זה... כרואה חשבון, אני, אני לא, לא שוכח את הימים שהיינו צריכים לחשוב על נדלן, איך בעצם אנחנו מוצאים מקום לא, לאותם uh, קלסרים. ול... זהו, אוקיי, כן, אני אגיד לך, ולניינת. אני מבחינתי במשך שנים פייפרלס, זה, זה אומר שפשוט אין לי ארון בחדר, זה, זה מה שאומר. מדהים, <laughs> וזה ככה, זה הלכה למעשה, תבואו לבקר, תבואו תראו אצלנו, אין, אין נייר, אין נייר, זה כאילו עונש מי שיש לו נייר כן. בתהליך הזה, וזה, וזה מדהים, זה בייסיק, וגם העבודה מול, הלקוח, ש... מול הלקוחות של... שלנו היא, היא באמצעות כלים טכנולוגיים וכמה שפחות נייר, כמו, כמו פורטל הלקוחות, קליינט פורטל שאנחנו משתמשים. בוא נדבר על זה, בוא, נ, בוא נכיר ללקוחות שלנו את הקליינט פורטל, או הסטודנטים החדשים. בצורה מאובטחת אנחנו עובדים ומתקשרים עם הלקוח, לא באימיילים, לא בפקסים ולא בדרכים שכבר לא מקובלות. אנחנו מעלים את הדרישות שלנו לביקורת ולדגימות וכדומה, והכל קורה במקום אחד, ואנחנו, יש לנו דשבור, דשבורד ניהול, שבעצם באמצעותה אנחנו רואים את ההתפתחות של הביקורת, איפה אנחנו נמצאים. זה, זה בסיס, לצורך העניין. כמה כלים, ואני מניח, אנחנו לא מעט נגיע לעוד נקודות כאלה, אבל כמה כלים הם בעקבות זה שאנחנו פירמה גלובלית, וקיבלנו והשקעה ובסיס אמריקאי, וכמה זה השכל או החוצפה הישראלית או הגיורים שאנחנו יודעים לעשות? כי הרבה פעמים, אתה יודע, כל ארגון גלובלי מכיר את זה, אתה מקבל איזה משהו מהשמיים, מהאמריקאים, אומר לך, בואו, בבקשה, תתחיל ליישם את זה, ואז כשאנחנו נכנסים לעומק, אומרים, אוקיי, טוב, מה שמתאים לאמריקאים לא מתאים לנו, כמה זה פרקטי. אז... אז... אני מדבר מ... על כלים באופן כללי, אפשר גם לדבר על קליינט בו... פורטל באופן ספציפי. יש שילוב, בסדר, יש לנו כאילו איזה סוג של שילוב כלים. הפירמה הגלובלית משקיעה מיליארדים, מיליארדים שותפויות עם מייקרוסופט וכדומה, ואנחנו נהנים מכלים מאוד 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 מתקדמים, שאנחנו גם יש לנו את הכוח בעצם לגייר אותם. שזה אה, לאחרונה אה, קורה יותר ויותר שילוב של עברית, שילוב של התאמות לרגולציה המקומית, אז יש לנו כלים מדהימים, נותן לדוגמה כלי של הגעה על דוחות כספיים. אני בתור, בתור מתמחה, בתור רואה חשבון במשרד, בח, בסיבוב הקודם, היינו צריכים לעבוד מול מחשבון, לבדוק סכומים, לבדוק שסך הכל הביאורים מתאימים למאזן, לרווח והפסד וכדומה. היום יש כלי גלובלי שבאמצעותו אנחנו מכניסים אותו לתוך המערכת, והוא מבצע את כל התהליך הזה בצורה אוטומטית, ומתריע לי איפה יכולות להיות בעיות. זה, זה מדהים, זה למשל כלי, כלי גלובלי. אבל מצד שני, יש לנו את העולם של הכלים המקומיים, הלוקאליים, שאנחנו מפתחים אותם אה, ב, ב, בפירמה. כמו למשל מערכת, יש נוהל אישורי יתרות בנקים מזומנים, לדוגמה. בנקים, לקוחות, ספקים, לא משנה כרגע מה בדיוק. אז אנחנו בעצם פיתחנו ב, בעצם כתומך קליק, תומך ביקורת, שיודע לבצע את כל הפנייה לבנק באופן אוטומטי. יודע לבוא ולהסתכל על הנתונים, לקבל מהבנק, מהפקידה הספציפית מסניף חשמונאים, ולקבל את האישור ב-PDF, ואז כשאנחנו מקבלים את האישור ב-PDF אנחנו יודעים גם כן כבר היום באמצעות טכנולוגיות OCR וכדומה לבוא ולנתח את הנתונים ולהשוות אותם לכרטסת, להשוות אותם לספרים, ואז בשיטה הזאת כל מה שהעובד צריך לעשות זה בעצם לוודא שזה נכון וזה קורה, לראות את הערך המוסף שלו לא בטכנאות, אלא בשכל. לבוא ובעצם להמשיך הלאה את התהליך של הביקורת. אז זה כלי שאנחנו פיתחנו, כי לא היה פתרון גלובלי לתהליך הזה ולעבודה עם, עם בנקים ישראלים, לצורך העניין. נושא נוסף שאנחנו... אנחנו נדבר על ai בהמשך, אבל אני אתן ככה קמצוץ. אז אנחנו פיתחנו כלי שבעצם מסתכל על כל נושא ההתחייבות התלויות. יש נוהל ביקורת, שאנחנו בעצם מקבלים בשוטף כל רבעון אה, מהעורכי מה דין של החברה, מהם מה ההתחייבות הפתוחות, או התביעות וכדומה, <אח> ומה התביעות הערך שאם לה, להפריש עליהם בספרים וכדומה. אז ניירת, והעורכי דין מפלפלים, ו ולא, אתה יודע... לא, לא תמיד זה, לא זה מאוד ברור מה דעתו של עורך הדין. אז אנחנו נעזרים בכלי של AI. פעם היינו מבקשים... שמה הוא עושה? מבקש... פעם היינו מבקשים ממתמחה, בוא תסכם, תעשה, ואז היינו צריכים לעבור על זה. היום כלי שלי הוא כלי AI של הפירמה, בעצם אנחנו לוקחים את, את המכתבי עורכי הדין, הכלי עצמו מסכם אותו, נותן את, ה... את התפיסה של רגע, איך להסתכל רגע בתור רואה חשבון על האינפורמציה, וממליץ. אנחנו לא עוצמים עיניים ולוקחים, וכמובן, זה, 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 יש נעלי ביקורת. אנחנו נדבר על ה-responsibility שאנחנו בדיוק, צריכים לקחת בדיוק, את כלי ai בדיוק, זה, זה בדיוק, בדיוק. ופשוט זה נותן לעובד שלנו עוד יכולת, עוד אפשרות להפעיל את השכל. רגע, לא להשקיע את כל האנרגיה שלו, לסכם. לסכם, בדיוק. המון המון כלים, המון... יש גם כשאנחנו באים ובעצם מסתכלים על הצלחה של הטמעת כלים וכדומה, אז אנחנו... תמיד צריכים לשלב בין ה-Quickווינס, של לבוא ולצאת לעובד את המקום של הנה זה קורה, הנה, הנה המוטיבציה, זה, זה באמת בא והולך, לבין ה... לפעמים כלים כאלה הם, רגע, שני, הזזת איז, לי את הגבינה, ו, ומה אתה רוצה ממני? אני, אני רגיל לעבוד ככה. אז כל פעם אנחנו לוקחים איתנו... לידרים, אנחנו מייצרים צ'מפיונים דיגיטליים בצוותי הביקורת שמכניסים להם ערך, ידע, מלמדים אותם, טכנולוגיה, בעצם לבוא ולהבין רגע, רגע צאו מהקופסה, צאו מהרגע מה, מהעולם הזה, תבינו מה קיים, לכו תעשו את העבודה, תחזרו אלינו עם חשיבה, מה אפשר לשפר, מה אפשר לקדם. אני אשאל שאלה מעניינת בסיפור, אולי שאלה קצת מיושנת, או בוא נגיד, שהדור הישן היה שואל. אתה uh, יודע, אנחנו הרבה פעמים אומרים שעד שבן אדם לא מבין מלמטה ולא מתנסה ולא קצת מבזבז את הזמן שלו על, uh, על מחקר או אפילו על סיכומים או על דברים, אז, אז אולי הוא לא יהיה uh, מעמיק מספיק כמו, uh, כמו מישהו שקיבל את הכל ערוך, uh, מסודר, עכשיו רק תעבור בבקשה על המסמכים. מה אתה חושב על טענה שכזאתי, של בן אדם כן צריך לגעת במכתב, במכתבי עורכי דין ולנסות ולשבור את הראש כדי להבין את הדקויות, להבין את הנקודות, כדי שהיכולת שלו לזכור את הדבר הזה אחרי זה תהיה גבוהה יותר? זה נכון, או שאנחנו פשוט דור אחר שמסתכל על דברים בצורה לא, אחרת? אז אני, אגיד, אז אני אגיד מה אני חושב ב, ב, בתהליך הזה בעצם, זה צריך להיות שילוב של שניהם. אין, אין כלי שיודע לעשות את הדברים לבד, ובלי שאנחנו מגדירים לו, הם את השינוי בתוך הכלי הזה וכדומה. מצד שני, כרואה חשבון, ואותם סטודנטים שעכשיו הולכים ללמוד אוריית חשבון, שיבינו שהם טכנולוגיים. הם הולכים עכשיו לעולם טכנולוגי, זה לא מה שאנחנו כשהיינו צריכים, חלק מהשעות היה, לך תצלם במצב, הנה, הנה, הנה טוב, הנה הקלסר שלך, לך תעתיד בזה. לך, לך, לך למכונת צילום ותצלם. זה מעודד את הסטודנט, זה שעכשיו הולך ללמוד, שחבר שלו הולך ללמוד עכשיו הנדסת תוכנה, ו, והוא יודע שהוא הולך להתעסק בכלים טכנולוגיים, זה, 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 זה וואו. לכן צריך להבין שאנחנו בעצם מחפשים את הפתרונות שנותנים לרואה חשבון החדש, המתחיל, להתנסות בהפעלת השכל, ולא בטכנאות בעצם בתהליך הזה. וזה מה שחשוב, כמובן, חייבים להיות תמיד מחוברים גם לרגולציה, גם לחוקים, גם לכל הנהלי ביקורת, למתודולוגיה, זה גם משהו שהוא מאוד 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 משמעותי, כי בסופו של דבר אנחנו מבקרים של... דוחות כספים. אבל אני גם, אני, אני מסכים עם הנקודה הזאת, זאת אומרת, שילוב של טכנולוגיה, אבל בלי לוותר על ירידה לפרטים, על ה... להבין את האסן נכון. של הדברים. זאת אומרת, כלים טכנולוגיים ייתנו לך יותר ויותר לפה, לפעמים אתה כן תצטרך לקחת צעד אחורה ולהגיד, רגע, איך הגעו למסקנות האלה? אנחנו בטח באמת נגיע לזה כ כחלק מהשימוש ב-AI שהפוך להיות יותר ויותר uh, מרחיב. Uh, עוד משהו שיש ביקורת הרבה פעמים על, uh, על עבודת הביקורת, או בכלל, על עבודת רואי חשבון, זה נושא של סמפלינג. ואנחנו לפי מתודולוגיות, דוגמים כמות מסוימת מתוך הר של אוכלוסייה. איזה פתרונות יש לנו שמדברים על פול uh, סמפלינג או על התמודדות עם ביג דאטה, לעומת, אתה uh, יודע, מה שהיה בתקופתנו שהיית אומר, אוקיי, קח עכשיו 25 חשבוניות, רוץ קדימה, אבל לפעמים החשבוניות האלה הן מתוך 5,000 או 50,000. אז אני, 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 אני בואו בוא, בוא רגע נחדד את הנושא הזה. קודם כל יש את המתודולוגיה שקיימת, ואנחנו עובדים לפי מתודולוגיה, ואותה 25 שאנחנו מכירים. עדיין קיים שם. אבל, היום השימוש בדאטה והניתוח של הדאטה הוא, הוא, הוא אחר לגמרי. הוא, יש אפשרות בעצם לבוא ולשבת ול, על מערכות המבוקר ולראות את כל הדאטה בצורה מלאה. ויש גם כלים, יש כלים גלובליים, יש כלים פנימיים שלנו, שאנחנו בעצם יודעים לקחת קובץ, מבנה אחיד, קובץ בפורמט XY, לא משנה מה, לעבור תהליך של התאמה למתודולוגיה של EY ובעצם לראות חריגים, שונויות, אנורמליות וכדומה, בצורה רוחבית, ולא רק בתקופת הביקורת, לאורך השנה, בשיטה הזאת. זאת אומרת, לא לבוא עם עיניים חוסות ולהגיד, אני בוחר את זה ואת זה ואת זה, אלא לבוא ולהגיד, אני יודע מאיזה קבוצה שמסוכן יותר אני יכול לדגום מלכתחילה. מדויק, מדויק. הכל <אכל> תוך כדי שמירה על כמובן. כמובן. מי אנחנו בלי אמטודולוגיה? אין כזה דבר. <laughs> <laughs> אז, אז הבנו, יש הרבה כלים פרקטיים. כן. חלקם גלובליים, חלקם אישיים, אנחנו יודעים להתמודד איתם, ואם יש משהו שהוא ברמה גלובלית והוא נראה לנו פחות או פחות ישים, אז אנחנו יודעים לעשות את ההתאמות, וזה חלק מהתפקידים שלך בפירמה. אתה יודע, אז אין לנו כל מיני אנשים שמסתכלים קדימה ואומרים, אוקיי, מגיעה הטכנולוגיה, מגיע, היום הטרובוטים יבואו ויעשו קפה גם, וחוץ מלנקות את ה... אז יש לנו רובוט גדול שמסתובב במסדרונות, שהוא קצת מפחיד, הוא בערך פחות או יותר בגובה שלי, והוא מגיע ושואב את האבק, ואולי יום אחד לא יצטרכו רואי חשבון. אז... אתה כבר התחלת לרמוז לכך שיש עוד תפקיד מספיק גדול במקצוע שלנו, אבל אם אנחנו מדברים באופן כללי, גם כן על השימוש ב-AI וגם כן על איך ייראה רואה החשבון ב-2030, איך אתה רואה את רואה החשבון הטכנולוג המתקדם, ואולי ש... אנחנו אחרי כן. זה נדבר, אז איזה כלים הוא צריך להביא איתו. כדי להצליח להיות בולט בעולם הזה. אז בואו, בואו נחלק את הדיון הזה לשניים. קודם כל, רגע, בואו נבין רגע את ה-AI הזה שכולנו מדברים. וורד מטורף. אמרתי, אם אני אעביר את הפגישה הזאת בלי AI, אז אני לא יודע אם היינו יכולים לעשות את זה. וטוב שכך, ואני רוצה לומר שאני חושב שכל אחד, אם זה מהלקוחות סטודנטים או כל מי שמאזין לנו, צריך להתנסות ב-AI. צריך לדעת לעבוד עם AI ולהבין ש-AI פה בשביל שיישאר. הנה, אתמול הכריזו על האייפון החדש עם יכולות AI מדהימות. מתרגש כבר שזה עומד אה, הולך לקרות. אה, אבל AI זה, זה כלי שאנחנו צריכים גם לדעת להיזהר ולעבוד איתו. אה, אנחנו ב-EY, יש לנו שרת פנימי של AI, הכל בתוך EY. אה, אין לנו... אנחנו לא יודעים מה עומד מאחורי ה-AI הזה, הגלובלי, הצ'אט-ג'י-פי-טי וכל מיני, כל יומיים יוצא מודל חדש, וצריכים לחשוב ולהבין רגע מה, מה אנחנו שמים שם, מה אנחנו נעזרים שם. נכון, הוא יודע לתת פתרונות, ואני אספר לך ככה סיפור מאתמול. שותף בכיר בא אליי, אמר לי איזשהו רעיון אה, שיווקי מאוד אה, משמעותי לחברה מאוד גדולה בשוק הישראלי. היה לי מושג בתחום, בעולם המסים. הוא יצא מהחדר, ביקשתי ממערכת ה-AI הפנימית, תכיני לי אפיון של מערכת בנושא הזה והזה. טק-טק-טק-טק-טק-טק, טק, קיבלתי את כל הפתרון, כולל מה בדיוק אני צריך לחשוב ומה אני צריך לשאול. משם עבר בתוך חמש דקות למפתח, והתחלנו לעבוד על זה. מה דעים? זה, זה, זה משנה ש... עולמות. זה משנה עולמות. תקבילי את זה רק לשדת האוזן, כמה זמן היה לוקח לך תהליך דומה ללא ה-EYII? EYAI? רק לתאם את הפגישות עם מחלקת המיסים, זה היה לוקח אה, שבוע וחצי, שבועיים. זאת אומרת, חיסכון אדיר ביעילות תפעולית. עזוב, מדהים. משנה, משנה את החיים לגמרי. אבל מה? אה, אנחנו צריכים תמיד לבוא ולדעת גם לעבוד איתו. לא כל אחד יודע, ופה עומת נדבר על מיומנות, שאנחנו נרצה מה, מהעובדים, מה, מהחבר'ה שלנו, איך פונים. מה שואלים? איך שואלים? קוריוז קטן, בחופש הגדול הבן שלי השתעמם כל המשחקים פורטנייט וזה, אמרתי לו בוא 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 תלמד AI. מאז אנחנו, אני רואה בקבוצות המשפחתיות, מזל טוב ליום הולדתך באיזשהו תיאור כזה רחב <laughs> וזה, <laughs> רובוטי, אבל גם, <laughs> רון, אני אומר לו, תלמד רגע, תגיד, מי הבן אדם, מה הוא עושה בשביל שה... שהברכה תהיה מתאימה, זה בדיוק זה. בדיוק, להפיין את הספציפיקציה. אנחנו צריכים ספטיפיקציה. לדעת לפנות ל-AI ובעצם לראות מה אנחנו רוצים לקבל. כמו שאני ואתה מדברים. ואז בעצם, המיומנות שאני מצפה מהעובדים או מהסטודנטים לצורך העניין ששומעים אותנו עכשיו, זה... ראיית חשבון זה מעולה, אבל תתמקצעו. קודם כל תפתחו מחר בבוקר. GPT 20 דולר, אין, אין שאלה, בשביל לעשות את כל העבודה ולהבין את התהליך הזה. חייבים להבין את זה, חייבים להגיע למשרד עם, עם יכולות. להבין דאטה, להבין איך בעצם פונים ו, וניגשים לדאטה, אז תתמקצעו, קצת תלמדו SQL, קצת תלמדו Python, קצת תבינו איך בסיס הנתונים בנויים. מה זאת מערכת? אין מה לעשות, אנחנו כבר בעידן. שהכל בתוך מחשב. זה לא כשאנחנו גדלנו, אז עוד היה... לא אשכח את החשב שהיה כותב פקודות יומן בנייר עדיין. כן. אה, אנחנו... אני בן 48, לא כל כך זקן, אבל... אבל זה היה שמה. לחלק מהמאזינים זה נחשב שאתה פרי היסטורי כבר, אני לא רוצה להרוס לך. בסדר. אז אם אני מחדד את מה שאתה אומר, ואולי אני גם אדגיש את זה, ואולי ארגיע גם חלק מהאנשים. לא צריך לבוא עם כל הידע, אנחנו ב-EY, אנחנו בית ספר, אנחנו חממה, אנחנו נלמד הרבה מאוד דברים, אני כן לוקח מה שאתה אומר, א', תתנסו. אני אתן רגע דוגמה לגבי מה שאמרת, אנחנו באמת עושים כל רבעון, עם כל צוותי הביקורת, כחלק מהתפקיד שלי. ההשערות. בדיוק. ההשערות במערכות מידע, ההשערות בנתונים. אז קורים הרבה דברים שהם מסביב לזה, גם אם אתה לא בצוות טכנולוגי פר סה, או שאתה לא צוות מערכות מידע, יש נגיעה בהמון המון היבטים. כל מה שאנחנו צריכים ממכם, שלא תפחדו להתנסות. אני חושב זו הנקודה. לא לבוא עם ראש הזה, אתם תקבלו את הכלים מן הסתם, ושימוש בכלים קיימים, ו... פשוט לא לפחד, ואני מסכים, כל התנסות כזאת, אם זה בצ'אט GPT, או זה יכול להיות בכל מודל אחר, ואמרת מודלים כאלה ואחרים, או מנועים כאלה ואחרים יוצאים חדשות לבקרים, לא לפחד, תתנסו, מקסימום לא תבינו עד הסוף, אבל עצם ההתנסות היא קריטית והיא דרמטית, ואני אחבר את זה לעוד לא משהו, כי אמרת אותו, ואני רק אסכם אותו אולי למי שלא שם לב בין השורות, רואה החשבון העתידי יתרכז בעיקר בתוכן. באיך הוא שואל את השאלות, איך הוא משיג הבנה. הרי כדי שאני אוכל להשתמש ב-EYAA הזה, או בכל כלי אחר, אני צריך להבין מה אני שואל, ולמה אני שואל, ומה מחפש נכון. הלקוח שלי. עכשיו, זה תמיד היה שם. בעולם הטכנולוגי, נכון. כשמגיע רובוט ממול, הוא לא יכול להעריך או להשאר מה רצית. נכון. הוא יצטרך שתשאל אותו שאלות מדויקות, מה אתה צריך? ש... ואז בשביל זה תן לו מידע. הבאת דוגמה מצוינת על ברכת היום הולדת. מי יהיה בן אדם אז אותו דבר, מי יהיה לקוח, מה חשוב לו, מה הוא מחפש, מה הצרכים שלו, מה כואב לו. הדברים האלה הם לא ישתנו בעולם הדיגיטלי ולא יהיה להם תחליף. רובוט לא ידע יותר טוב ממך מי אתה או מי הלקוח שלך ומה הצורך שלו. זה המשך להיות ה-EQ שלכם כאנשים, וכמובן גם לזה יש לנו כלים ב-EY לשאול את השאלות הנכונות. יש לנו כבר דוגמאות ספציפיות של איך ייראה העתיד. זאת אומרת, מבחינת איך שתראה הביקורת, אני לא יודע, הבנקאות פתוחה, צורה, דיברת על החשבוניות ועל הצורה הזאת, היא הקלדות. אז כשאני יוצא מעיניים, אני כבר במקום ממש... בדיוק, זהו, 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 זה, זה. תעצום עיניים, יפה, אתה, תן לי כאילו... לעשות לך את האקסרסייז הזה. ערן, <אח> תעצום עיניים שנייה, הנה, אני לא יודע אם אתם רואים, הוא יוצא מעיניים, <laughs> וכשבעולמך, בחזונך, אתה חושב שיש פאנטריז כאלה שלעדך, ואתה חושב, ב, ב... ומה החזון שלך? היה <אח> <אח> ודרים. קל, קל. איך ייראה? ע קל, קל. Uh, פשוט כל הרישום, הדיג, כל הרישום החשבונאי, הביקורת, הכל יבוצע באמצעות כלים ממוחשבים. קודם כל, אם זה מחר בבוקר, אני נכנס עם הרכב שלי לתחנת דלק ומתדלק ונרשמת פקודת יומן, באותו רגע, זה לא רחוק. זה, <אז> זה, קיים... זה, זה, זה <אז> חצי שם. הטכנולוגיה שמה. זה חצי שם. עד לזה שבעצם... אנחנו נוכל כמבקרים לראות את הפקודת יומן הזאת בזמן אמת ולדעת להגיד אם היא סבירה או לא, להרים דגלים של מערכות ביקורת שלנו, שירימו, היי hey, רגע, רואה חשבון תסתכל פה, משהו פה לא מתנהג נכון. בנקאות פתוחה הזכרת. למה אני צריך לפנות לפקידה בסניף חשבונאים? אני לא צריך יותר. יש לך משהו עם בבנ... הסניף הזה, נראית. אני ראיתי. אני מחר בחשבונאי. <laughs> אבל למה, למה אני לא... אני יכול להתחבר ב-API היום לבנק, ולהוריד את הדפי בנק, ואני יכול לקבל את האינפורמציה החשבונאית של הלקוח, בלי שאני מטריד אותו בכלל. בסדר? זה, זה, זה פשוט. אבל מה? תעשה לי רגע ככה בשביל שאני אתעורר. כן, כן, תחזור שנייה למציאות. רגולציה. התאמת הרגולציה לטכנולוגיה. זה נושא שאנחנו צריכים לתת לו את הדעת. ואנחנו צריכים... למשל, זאת אומרת, מה, מה אתה מפחד שה... כמובן, הטכנולוגיה תמיד מקדימה את הרגולציה. זה בא משני כיוונים. אחד, ש... באינטרס שלי שהרגולציה תתקדם ובעצם תאפשר התבססות ו... ו... ועבודה עם... עם טכנולוגיה. מצד שני, תמיד להיות כלב השמירה. בסדר? תמיד לבוא ולחשוב ולבדוק. אני, אני יכול לענות גם כן. למה לא להסתכל ולקחת מהבנק? כי בעצם... בשיטה הזאת אני, אני עושה פעולה על נתוני הבנק, ואני לא מקבל אישור חתום של מנהל הבנק, שזה היתרה. <acknowledging> אז יש פה איזשהו פער שאנחנו צריכים לסגור אותו. הסדרה. הסדרה, נעלי ביקורת חלופיים, יש לזה פתרונות. Nein, <çocuk> אני אשאל אותך אולי שאלה אחרונה. כמה אתה, אד... אם אתה היום בא ומייעץ לילד שלך, או לאנשים שאתה אוהב, לא אנשים שאתה לא אוהב, האם ללמוד את המקצוע? ואנשים שרוצים להיות טכנולוגיים, שרוצים שיהיה להם כלים, האם אתה ממליץ להם? בכל בכ זאת אתה מסתובב כבר מספיק כן. שנים בסביבה. לגמרי, כן, כי אני רואה לאן זה הולך. עברנו תקופה קשה בתור רואה חשבון, באמת, שהחבר'ה הטכנולוגים רצו והתקדמו, ואנחנו היינו עוד בניירת. לא, זה נגמר. אנחנו עוברים לעולם חדש, לטכנולוגיות, להפעיל את השכל הרבה יותר, ואני לגמרי ממליץ. יאללה, אני חושב שיש לנו את זה. אז uh, תודה, ערן. אני חושב שנתת yeah. לנו לא מעט רעיונות, מחשבות, גם על ההווה, הרבה על העתיד, ואני חושב שזה נכון, הענף הזה חשוב לנו מאוד, ואני חושב שזה בהחלט uh, צעד, ואנחנו רואים את זה בשנתיים, שלוש האחרונות, רואים כבר התקדמות יחסית מאי הדרמטית. Uh, אז לפני שאנחנו נסיים, אני רוצה להודות uh, למאזינים שהצטרפו. אני ממליץ לכם, גם בתור מי ששמע את כל הפרקים, גם לך, ערן, אני לא יודע אם שמעת את כל הפרקים עד ה-Tas of אז ממליץ לך לשמוע, להקדיש כמה דקות לשמוע עוד פרק או שניים. כי זה בעיניי זה פשוט כלים, לקחת את ארגז הכלים הזה ולהשתמש בו. בכלל, מנהלים בכלל, וגם כן כמובן אנשים בתחום שלנו. אני הייתי תמיר זוארץ, שיהיה לכם המשך יום טוב. בשורות טובות. בשורות טובות. תודה.